בואו נענה על רגע על סעיפים שאנחנו יכולים לתקל בהם בשאלות, סעיפים אחרונים, סעיפים של מסקנה. אז בואו נראה דבר כזה. לקחתי את זה מתוך שאלה שנשאלה אצלנו בפורום, אבל אני אביא אותה באופן כללי. בואו נראה. הוכחנו בסעיפים קודמים שיש לנו פונקציה fx והיא זוגית. בסדר? זוגית. והראינו ב-f tag היא אי-זוגית. בסדר? פונקציה זוגית, הנגזרת שלה היא אי-זוגית. דרך אגב, זה תמיד מתקיים. עם פונקציה זוגית, הנגזרת שלה אי-זוגית. עם פונקציה אי-זוגית, הנגזרת שלה תהיה זוגית. בסדר? אז זה באופן כללי. עכשיו שואלים אותנו האם gx, ו-gx זה פונקציה שבנויה מ-f tag חלקי f. שואלים אותנו האם היא זוגית, אי-זוגית או לא זה ולא זה. אז בואו נדבר רגע על f. f היא זוגית, ולכן מתקיים שאם אני מציב ב-t ואני אציב מינוס t, נקבל אותו דבר. f tag היא אי-זוגית, ולכן היא אומרת, אם אתה תציב בי מינוס t, זה כמו מינוס של אם תציב בי מינוס, תציב בי t. בסדר? אנחנו צריכים להכיר את זה. עכשיו, בואו נבדוק מה הקטע של g, איך היא תראה. כתבו בסעיף הזה ללא חישוב, ללא חישוב, זה לא הבאתי אותה, הבאתי את זה כמו שזה. ללא חישוב זה לא אומר שאסור לשחק פה עם הדברים, אנחנו פשוט נעשה את זה בלי חישוב. בואו נראה, נציב ב-G, נציב ב-T, נכון? יש לנו F tag T חלקי F T. זה נקרא להציב ב-G את המספר T. הנה, הצבתי. עכשיו אני אציב ב-G מינוס T, ונראה איזה ביטוי נקבל. f tag, אני צריך להציב ב-f tag את מינוס t, וב-f אני אציב את מינוס t. מה נקבל פה? תראו, f tag מינוס t, מה אמרנו? f tag מינוס t, איפה זה? הנה, זה מינוס f של t. חלקי f מינוס t, בגלל שהיא זוגית, זה כמו f, סליחה, פה זה f tag, זה כמו f t. מה קיבלנו? שזה מינוס, אני אשים אותו בצד, t חלקי f t. מי זה הביטוי הזה? הנה, זה GT, זה GT. אז מינוס שווה מינוס GT. קיבלנו שזה G של מינוס T, כן, זה, שווה למינוס GT, שזו הגדרה של פונקציה אי זוגית. בסדר, אז זה יעזור לנו גם בשאלות אחרות. שימו לב שאפשר לשאול את השאלות האלה, כמעט בכל שאלה, להכניס סעיף כזה. אז בואו נתכונן גם לזה. אז יאללה, לא לשכוח לעשות לייק לסרטון, ולהירשם לערוץ, ניפגש. ביי.